שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם, שוב יגאל מיגאל סמטויז. קיבלתי חבילה מטורפת מהחברים שלי בחנויות קוליו. וקוליו, אם אתם לא מכירים, זה חנות הגיקים הכי מגניבה בארץ, ויש להם גם סניף בדיזנגוף סנטר וגם בגלילות. קיצור, מאוד מאוד חמוד, והפעם התחילו להביא קופסאות מטורפות כאלה של סטיץ', ובקופסה הזאת יש לנו מלא מלא סקיות הפתעה של סטיץ', כאשר בקופסה כזאת גדולה, אם אתם קונים את כולה, בטוח יהיה לכם את הסטיץ' המיוחד ביותר, סטיץ' הזהב, חברים. את הקופסאות המטורפות האלה, או את הסקיות בנפרד, כמובן, אפשר לקנות בכל חנויות קוליו, גם בצומת ספרים וגם בחנויות הנוחות דור אלון. אבל פה הם פיתקו אותי באקסטרה, חברים. לא רק שקיבלנו מלא סקיות הפתעה שתכף נפתח, קיבלנו עוד כמה פינוקים מהעולם של סטיץ', אז בואו נראה מה קיבלנו כאן. אז בואו נפתח. דבר ראשון, יש לנו פה את הסטיץ' הקריסטלי המגניב הזה, בואו נוציא אותו. הוא סופר דופר מגניב, חברים, עשוי מפלסטיק, דמוי קריסטל, הוא שקוף, הוא נורא חמוד, עשוי מין קוביזם כזה מאוד מאוד יפה, ויש פה מעבר של צבעים בין סגול לשקוף לתכלת, סופר דופר יפה, וכמובן הוא יושב בצורה מאוד יפה על הטוסיק. כאן קיבלנו את סטיץ' המתוק בצורת פסלון, מאוד יפה, מחזיק את הלב עם השיניים שלו בחוץ, נורא חמוד, איזה חיוך, כמובן האוזניים למעלה, חברים, תראו איזה יופי, הם עומדים אחד ליד השני. והשלישי זאת המנורה המגדיבה הזאת של סטיץ'. וואו, איזה מתוקי. הוספתי שתי סוללות דאבל איי, והדבר המגניב הזה בידי, עכשיו הוא קצת נח, אז האוזניים שלו למטה, ויש לנו פה סוויץ' קטן שמדליק לו את המנורה שהוא מחזיק. איזה יופי, זה בהחלט הדבר הכי חמוד שאפשר לראות לפני השינה, או בבוקר כשאתם רוצים טיפונת אור. ממש ממש חמוד. עכשיו ניגש לסקיות! אז כמו שאמרתי, אפשר לקנות את הסקיות האלה בנפרד, או את כל הקופסה, ואז בטוח יהיה לכם את סטיץ' הזהב. בואו נפתח אחד, נראה איך זה מגיע. טאדאם! והסטיץ' הראשון שלנו הוא... סקית, סתם. טאדאם, וואו, קיבלנו סטיץ' מטלי בצבעים של תכלת. חמוד. מוכנים? סטיץ' יהיה רק, רק חמוד. הם לא רק באים בצבעים שלהם, גם באים בפוזות שונות, חברים, ובחומר שונה, כי זה במקרה שקוף, ויש לו גם הבעה אחרת. הוא מחייך. צבע תכלת, חברים, אבל צבע גלוסי. עוד אחד, אותו דבר, ותבינו, הם הגיעו ברצף אחד אחרי השני. איזה מתוק. ויש לנו גם חזרה על הסטיץ' המטלי. טאדאם! עוד סטיץ' גלוסי! סטיץ' מטלי, אבל בצבעים שונים, וגם עומד. וואי, סטיץ' בין ורוד לכתום מפרסק, איזה מתוק. שניים אחרונים! עוד סטיץ' מטלי, ככה יש לכל אחד מהילדים שלי. ואחרון חביב! יש לנו עוד סטיץ' מטלי, טאדאם! טוב, יש הרבה יותר סוגים מהסטיץ'ים, אני יודע, אני ידוע בתור אחד שיש לו מזל לקבל הרבה כפילויות, אבל חברים, זה נורא מתוק, אני לא יודע איך אתם, ואני רוצה לאסוף את כולם, אני רוצה את כל הסטיץ'ים, ובייחוד את סטיץ' הזוהר, חברים. את הקופסה הזאת, את הסטיץ'ים האלה בנפרד, פלוס הדברים האחרים המקדיבים, אפשר לקנות כמובן בחנות קוליו, חברים, כמו שאמרתי, גם בצומת ספרים, וגם בחנויות הנוחות של דור אלון. חברים, מה הסטיץ' שאתם הכי אהבתם פה? תספרו בתגובות, ואנחנו ניפגש בסיקור הבא. ביוש!